думал, мне этот камень там будет мешать. Не, попробуй. Я вижу. Давай, ладно. Я на него сесть могу, я боюсь, что я сяду на него. Это он должен бояться, если ты на него сядешь. Я думаю, что я его уже начну трогать этим самым. Стоп. Решается, да? Лишка, вы взяла? Я хочу вас сфоткать сверху. Не по левой еду, мы поедем по правой. Нам интересно может быть. Ты это делаешь? Это да. Что-то. Давай, приедь в левую, ставь влево. שלג, זה יכול להיות אחלה מקום לסקי, אה? מה עושים שם? תודה, לבה? צבאית בטח, בלי, אתה יודע, הרוסיים היא עשתה כבר את הכל. אין, לא מוכרים שפה צבאית. לא מכירו לך אף פעם צבאית. בטח שמוכרים. לא הופכים סופות, כי למה? זה יוצר על כספי תרומות אמריקאיות, כספי סיוע זה נקרא. מה שיוצר בכספי סיוע בחיים לא יכול להיות אזרחים. אני לא יודע, זה אבל לחבר שלי יש מקנה ככה. אני מכיר מוכרזים. ולא סופה. סופה, צבאית. איזה שנה? לא יודע. שאלו אותך שוב פעם, אולי זה משהו ישן. אני חושב שאתה מתבלבל בין כלים צבאיים כמו נגמשים, טנקים, דברים כאלה. שנת 90 או משהו כזה. שנת 90 זה לא צבאי. סופה צבאית, הוא לקח במכרז בסניפים, היא לא שם. תקשיב, אני יודע על סופה 2, סופה 2 או סופה 3, לא זוכר. מה שדומה לרוביקון רנגלר. בחיים לא הגיע לידיים אזרחיות. זה סופה ישנה מאוד, חבל שלי. אז יכול להיות, זה משהו ממש... ישני. שלא קשור לסיוע האמריקאי. לא, לא יודע. זה גם אני לא יודע. זה גם... נהיה צ'וט נזעת, אתה יודע, צ'וטו מנהיה של ספינה. אבל טוצ'נו, אני עוד כזה פה, הוא לקח במכרז בצריפין, היה זה. בוא נעשה לכם קצת אקסטרים. תפקו אותה לאזרחית. שיפוע צד קצת, ככה בשביל הפינוקים. יאללה.
לא, זה דומה למסלולים של שאתה עושה רישיון על נגמש. לא עושים אותך, כאילו, לא ככה, אבל יש לך מסלולים כאלה גם. אבל נגמש לא רואה את זה ממטר, כי אני לא מרגיש את כל זה. אתה מרגיש את כל התנועות האלה, אבל אתה לא מרגיש. בטח אתה בעיקר בג'ימי אני מרגיש. ושאר הרכבים את מנשי צ'וסטרנץ. פלשים מושינת, דק צ'וסטרנץ. זה תשבוע, אני מוכרח את זה. כבר אני תשבוע, פרוסטה, אני לא עובד. אני מוגד, יש לבד. יש לנפרוויתי, כמו שאתה פה פרויכתי פרם, אני סתם. Если тебя укачивают, скажи. Меня не укачивают, знаете. Что-то я не блю они. Мы пойдем вот сюда. Сюда надо. Мы пойдем вот сюда. Нормально, пацаны? Да, да. Я думаю, блядь, серебризатор нам было поставить. Ладно, ну, сейчас, в следующий раз. Кого поставить? У меня есть стабилизатор такой. Мяцефта. Мяцефта муслима. Пацаны, титульчики приготовили? Стульчики? Титульчики, титульчики. А, титульчики. Давай, давай. Молодца. А что на меня льется? Водичка, ничего, это с мозгами. Ну, все чувства. Я любой, кто... Сыканул. Кто на меня там ногу... Кто мне ногу расставил? Главное, говорит, титули не надо мне. Так и сказал, ты то ли у меня сразу, ой, бля, и у меня сразу, бля, на ногу бля, начало капать. Ах, бля, честно, я не думал, что она так поднимется, бля. А мне что, момент боёте, бля. Идём теперь, выйди, посмотри, что я там. Я вижу. Как оно все выглядит, теперь, я посмотри, как будет.